הסלע מצד ימין. ככה. רגע, רגע. מעביר. אם אני יכול לנסוע אחורה. אתה יכול לנסוע. אחורה אין לך בעיה. נכנסתי בהגנה. לא, אתה יושב על השפיץ. אתה עד למעלה בזה? כאילו זה, יש לה מצלמה, יש לה 10 שניות, יש לה 5 שניות, 3 שניות. יפה, יפה, יפה. פי, זה מדרגה.